זוגיות. זה תחושה של כישלון, נכשלנו. אנשים, הערב. יצירה מקומית, שמחים שחזרתם אלינו. שלום נעמה יונג. שלום. מיד נדבר על איך לגרום להם להירדם. אבל אנחנו נפתח עם הציירת שרה מלכי. שלום לך. שלום וברכה. כיף. הטבע תמיד ריתק אותך. תמיד זאת שאלה, לא תמיד. כי כל הדבר הזה, ההיכרות שלי והכניסה לתחום האמנות, זה הדבר שהפתיע את עצמי לגמרי. ספרי לי. אני הייתי מורה מחנכת, מלמדת ספרות, תנ"ך, לשון, היסטוריה, בבית ספר יסודי, חינכתי כיתות ו' ז'. איזה כיף לילדים האלה. אני מקווה. שלימדת אותם. ובשנת 1978 נסענו ללונדון, והחלטתי שאני לא אלמד שם, ואני אעשה דבר אחר. נרשמתי לחוג לציור, וזה היה נורא. שבועיים מתסכלים, שלא הייתי מסוגלת אפילו כערת פירות, להניח אותה על השולחן בציור, ואומרו לי, איזה יופי, גברת מלכי. אמרתי, לא, לא, זה נורא. אחרי שבועיים, לא יודעת, הייתה לי מין הערה כזאת, שהייתי המומה מעצמי, התחלתי לראות את הטבע אחרת. העצים מרחוק שהיו שחורים, ככל שהתקרבתי, התבהרו וקיבלו צבעים. אותה דלת שנפתחה אצלנו בסלון, פתאום ראיתי את האור שחודר מבחוץ פנימה ואת ההצללה שזה יוצר. עזבתי את המורה ועבדתי 12 שעות לפני כוס קפה. הייתי נכנסת לחדר ומציירת. טרנס. טרנס, אטרף, 12 שעות, בעלי אומר מה, לפני הקפה? כן. וואו. ביליתי שעות לגבי שעות בלונדון, בחנויות לציוד, לציור, לשאול. על שמן פשטן, ועל מכחולים, ועל צבעים. והייתה למידה עצמית לגמרי. אני חזרתי לארץ עם 25 ציורים, ממורה לציירת, שהייתי עמומה. וואו. הייתי קמה בבוקר, הייתי אומרת, יואו, אלוהים, אל תיקח את זה ממני. אני עמומה, מה, אני עשיתי את זה? זה היה פשוט... הייתי מבועלת מעצמי, אני פחדתי שיקחו את זה ממני. ועם השנים אחר כך נסעתי לניו יורק, ושם ישראלית, הגעתי ללמד באגודת הציירים והופעתי בהרבה תערוכות, והייתה לי תערוכת יחיד לפני שחזרנו לארץ. מכרתי עבודות, ובארץ... איזה כיף! כן, חלום שהתגשם, אבל הרבה עבודה קשה, כי לא התחלתי בדרך הקונבנציונלית של לסיים תיכון וללכת לבצלאל או שנקר או כל בית ספר לאמנות שהוא מוכר בארץ. הייתי צריכה לעקוף את כל זה, כמו אותו זמר שלא הופיע ב... לא היה בלהקה צבאית והיה צריך למצוא לו את הדרך להצליח. אז אני החלטתי שזהו זה, להוראה לא חוזרת, ואני אציירת. וככה... והצלחת? והיום יש תערוכה חדשה? כן, אני יוצאת לקראת... יוצאת מתוך העץ. אני לקראת תערוכה בגלריה אמליה ארבל בתל אביב, הפתיחה ב-15 לפברואר. אני באה. תודה רבה, אני אשמח. ולא במקרה, זה גם יום ההולדת שלי ויום הנישואין שלי באותו אירוע. מזל טוב. תודה רבה, תודה רבה. איזה יופי. עכשיו, העץ הוא דבר שתמיד ריתק אותי. תמיד הסתכלתי אליו כאל פסל, משום שהשוני בגזעים, בענפים, זה מביא לעולם פשוט מדהים כמה שהטבע יכול ליצור פסל, דבר שאף פסל... אני לא מתכוונת לפגוע בפסלים, אבל אין כמו הטבע שיוצר את כל היצירה שלו. אבל את העצים האלה, שכולנו רואים אותם, והם כל כך בהישג יד, אני ראיתי אותם כחלק משלבים בחיים שלי. למשל, כשראיתי, אם תוכלו להראות את הציור, יש גזע שהוא שבור ומתוכו צומח איזשהו עלה, אם אפשר להראות אותו. בזמן שאנחנו משוחחות את הציורים שאנחנו קרנו. אז אני רואה בעצם את מה שקורה לנו, אם זה הגזע שנשבר, כמו משברים בחיים. אבל אני לא מתעסקת בזה, משום שבטבעי אני בן אדם מאוד אופטימי, ותמיד צומח איזה עלה משם. תמיד יש בתוך מחול השדים הזה, שאתם רואים בצד שמאל,
אותו טורקי שמושך את העין והוא עומד להיפתח ולפרוח. כן. אני לא מאפשרת לשדים האלה, למחול השדים הזה, לנצח אותי. להשתלט ולנצח. ממש לא. ואם אנחנו מדברים על מחול, אז יש לנו פה למטה ציור שמביע לגמרי מחול, וקראתי לו בנעליים אדומות. לעומת מחול השדים הזה למעלה, אנחנו רואים פה את המחול הזה שהוא מלא שמחה, הנעליים האדומות מרקדות בו בתוך היער, אנחנו רואים את הגזעים שהם מונחים. מתוך הכדרות של הגזעים והעצים, יש תמיד את הלבן הזה, את האדום הזה, את התנועה, השמחה שיש בי. ותראו בסוף איך זה מסתיים במעגל, כולם רוקדים ביחד. אולי הורה, השורשים, המדינה שלנו. אז ככה אני מרגישה. שרה מלכי, אז באמת בהצלחה, 15 בפברואר, גלריה עמליה ארבל, גם יום הולדת, גם יום נישואים, גם תערוכה חדשה. מה אפשר לבקש יותר? ותעלת מוזמנת, תבואי. תודה רבה, תודה.